אנחנו יודעים שדוד המלך, כמובן שהוא היה צדיק יסוד עולם, מי אפשר לתאר את הגדולתו של דוד המלך, אבל באותו זמן אנחנו יודעים שדוד המלך הוא מסמל את כל העניין של בעל תשובה, נכון? אנחנו רואים כמה סיפורים, אפילו כבר שאנחנו הולכים, כל סדר הפרשיות, כל העניין של התשובה, בפעם ראשונה אולי שאנחנו נתקלים, נכון שבמדרשים הובא שקין עשה תשובה, אבל התשובה שלו גם אנחנו רואים בתוך המדרשים שהיא לא הייתה שלמה. כי זה בעצם אנחנו רואים גם במתי שקין כזה מתוודא, הוא לא ממש מתוודא. הוא אומר, עכשיו אני אהיה נע ונד, אבל הוא לא ממש, לא רואים שהוא ממש מתחרט על המעשים שלו. הפעם הראשונה שאנחנו רואים את העניין של התשובה באמת זה אצל יהודה, נכון? של יהודה, בכלל אנחנו רואים שהמילה יהודה זה, יהודה קוראים לו בגלל שהפעם מודה לשם, נכון? הוא הראשון שבאמת מודה על החטאים שלו, מודה שהוא עשה טעות וכו' וכו', והיא צדקה ממני, כל הסיפור של תמר. ובהמשך, עם כל הסיפורים שבתורה אנחנו מוצאים שדווקא אצל דוד המלך, גם אצל אדם הראשון, בוא נחזור, בוא ניתן כמה דוגמאות, למשל אנחנו מוצאים אצל אדם הראשון, כמובן אנחנו מוצאים שדווקא אצלו, שהוא היה תכלית השלמות ויצר כפיו של הקדוש ברוך הוא, אצלו דווקא אנחנו לא מוצאים את העניין של ההודיה. הוא לא מודה. אנחנו גם יודעים שבמדרש, שהבן שלו אחרי זה בא ואמר לו, אמר לו, איך זה הקדוש ברוך הוא בכל זאת חיפר לך והכל? הוא אומר לו, אני הודיתי על החטאים שלי. אבל אנחנו רואים שאצל אדם, אצל אדם הראשון היה חסר את העניין הזה, פשוט להודות על ה... הוא הודה, עשיתי טעות ומתקדם. גם אנחנו רואים יותר מאוחר אצל עוד צדיק מאוד גדול, שזה שאול. כולם מכירים את הסיפור של שאול, עם הגג, עם המלאק, מה שהוא צריך לעשות, הציווי שהוא קיבל להשמיד את המלאק ולעשות את מה שהוא צריך לעשות. בכל זאת, מתי שהנביא פונה אליו ואומר לו, מה עשית? אתה הרי פספסת פה את ההזדמנות להשמיד ולהכחיד את המלאק, למחוק את זכר המלאק. מה הוא אומר לו? זה לא אני, זה העם. העם ראה את הצון והם חמלו על הצון, לא רצו להרוג את הצון, ובזה שמואל אומר לו, אוקיי, אתה עכשיו עכשיו תקרא מלכות ממך וכו' וכו'. הסיפור. אבל אצל דוד המלך אנחנו דווקא רואים דווקא את העניין הזה של הודיה. הוא מודה. מתי שהוא עושה את המעשה עם בת שבע, כולם מכירים, אני לא אכנס לפרטים, כולם יודעים את כל המעשה, מה שקרה, מתי שנתן הנביא פונה אליו, ואומר לו את כל ה... אתם יודעים את המשל שם, הוא מספר לו את המשל, שהיה לאיש אחד, היה איזה כבשה, ואת כל, כל המעשה שם, מיד מה הוא אומר לו? חטאתי לשם. הוא מודה, איך שהוא אומר לו, תשמע, המשל הזה, כל המשל של האיש העני, שהיה לו כבשה אחת, זה בעצם אתה. ומיד שהוא קולט שבאמת הוא עשה את הטעות, הוא אומר, חטאתי לשם. מיד מה אומר לו הנביא? חטאת לשם, ואתה לא תמות. במילים אחרות אנחנו יכולים להבין שבאמת אם הוא לא היה מודה אולי היה חייב מיטה, אולי דוד המלך חס ושלום. אז אנחנו חוץ מזה שאנחנו רואים אצל דוד המלך את העניין של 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 שהוא היה צדיק יסוד עולם, בכל זאת אנחנו רואים אצלו את העניין של התשובה. דוד המלך מגלם בכל מהותו את העניין של התשובה, ואנחנו רואים את זה בכל הפסוקים תהילים שהוא קורא והוא קרא והתפלל לקשבחות, שהקשבחות המדרש אומר שהקשבחות אמר לו, די תפסיק, מחלתי לך, תפסיק, תפסיק, אני מחלתי, והוא בכה כל ימיו בשביל העניין הזה. אנחנו רואים שאצל, אצל, בעצם, אצל כל יהודי הבחינה הזאת, היא נמצאת את זה כל יהודי, כי המילה יהודי, בפעם הראשונה שאנחנו מוצאים את המילה יהודי, זה קודם כל גם שייך לעניין של יהודה, זה גם העניין של הודיה, להודות, שאדם הוא מודה על מה שהוא עשה, הוא עושה טעות, אז הוא מודה על הטעות שלו, כן, הפעם הראשונה שאנחנו מוצאים מי שנקרא יהודי, בני ישראל היו כל הזמן נקראים בני ישראל. אחרי זה זה נהיה עם ישראל. אחרי זה אנחנו נהיים יהודים על שם של יהודה, נכון? מי הראשון שנקרא יהודי זה היה מרדכי, איש יהודי, נכון? במגילת אסתר, זה הפעם הראשונה שאנחנו מוצאים שבני ישראל הם נקראים יהודים. יהודי, איש יהודי וכולי, כולם מכירים את הפסוק. אז העניין הזה שייך גם אצל, אז שתי בחינות, בעצם גם העניין של הצדיק וגם העניין של בעל תשובה שייך אצל כל יהודי. לכן גם אצל יעקב יש לו שתי שמות. יעקב הוא נקרא ישראל והוא יעקב נקרא גם יעקב. יעקב זה עניין של, רואים שבמשך כל ימי חייו יעקב הוא כל הזמן נמצא בבעיות של מרמה,
הוא לוקח את הברכות מאחיו, ואחרי זה הוא צריך לעשות כל מיני דברים עם לבן, הסיפור עם לבן, ואחרי זה הוא כל הזמן נלחם, מתאבק, נופל וקם, 7 פעמים ייפול, והוא קם, והוא כל הזמן המלחמה הזאת, כי יעקב זה הבחינה שהוא נמצא בעקב, הוא כל הזמן נמצא בעקב, עקב וסיבוני, נכון, הוא כל הזמן נמצא בעבודה של העקב. מצד זה, ישראל, השם ישראל, כבר ניתנה לו אחרי, כי שרית עם לוקים ועם אנשים ותאכל, ששמה כבר העניין של ישראל זה עניין של לי ראש, נכון? ישראל זה אותיות לי ראש, זה כבר עניין מאוד נשגב ששייך לאו דווקא לעניין של, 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 של מאבקים וכל זה, אבל זה עניין של, של הבחינה של, של, של צדיק שנמצא אצל כל אחד ואחד. אנחנו מוצאים במדרש, סליחה, לא במדרש, אבל בגמרא, אנחנו מוצאים בבבא מציע ברכה, גמרא מאוד מעניינת, ושיותר מאוחר אנחנו לומדים, הרמב״ם מביא את זה גם להלכה, אני אציין גם את הרמב״ם, אבל רק קודם כל לפני שנגיע לעניין של הרמב״ם, עניין של הונאה דברים. אז הגמרא אומרת שמה בשם רבא, רבא דורש ככה, מהי דכתיב ובצלעי שמחו נאספו וקראו ולא דמו. אמר דוד המלך לפני הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך שאם היו מקראים בשרעי לא היה דמי שוטט לארץ. מה הוא מסביר? זאת אומרת שלא היו מוצאים בו שום דם. דוד המלך מעיד על עצמו שאם היו ממש זופכים אותו, לא היה לו דם לצאת ממנו. למה? הועיל ונשפך דמו כבר בשעה שהלבינו את פניו. כי דוד המלך, תשימו לב, דוד המלך כבר הלבינו פניו כמה וכמה פעמים. מתי הלבינו פניו? מההורים. יותר מזה, נכון, זה גם נכון, יש שם גם את המעשה עם ההורים שלו, אבל פה הגמרא רוצה להביא נקודה אחרת. ולא עוד, אומר דוד המלך, אפילו בשעה שעוסקים בנגעים ועולאות, אומרים לי, דוד, הבעל אשת איש מיטתו במה, הרי דוד המלך במה הוא היה עושה כל היום? הוא היה לומד תורה. חושבים שדוד המלך היה יושב, דוד המלך היה מתעונן לפני הקדוש ברוך הוא, שאני לא כמו שאר המלכים. שאר המלכים יושבים, אוכלים, שותים, וקמים מתי שהם רוצים בבוקר, אני בחצות הלילה, העניין של חצות הלילה מאוד שייך לעניין של דוד, עניין של מלכות, כן, לתיקון של לאה, לתיקון של רחל בעצם, שזה שייך לעניין, לא משנה, בלי, אבל דוד המלך היה קם בחצות, והיה ככה מתפלל, והיה ממשיך את כל היום שלו בלימוד התורה. מה הוא היה עושה? היה יושב ולומד כל היום תורה. והוא היה יושב בבית המדרש, אז היו שואלים אותו, תארו לכם, היו שואלים את דוד המלך, דוד המלך, היו שואלים אותו, תגיד לי, מה דינו של מי שבא על אשת איש? מיטתו במה? ואני אומר להם, אומר דוד, מיטתו בחנק. הוא היה מעיד על עצמו, הרי דוד המלך, כולם ידעו שהוא היה את המעשה של בת שבע. והיו בכל זאת שואלים אותו את השאלה הזאת בבית המדרש, בשביל לבאש אותו. ואני אומר להם, מיטתו בחנק, ויש לו חלק לעולם הבא. אז הוא אומר, זאת אומרת, מתי יש לו חלק לעולם הבא? מתי שהוא עשה תשובה. אז הגמרא אומרת, אבל המלבין את פני חברו ברבים, אין לו חלק לעולם הבא. ככה הוא היה עונה להם. הוא אומר להם, נכון, זה שבא לשת איש מיטתו בחנק. אבל אחרי שהוא מת בחנק, זה הכפרה שלו, ושם הוא עושה את התיקון שלו, ויש לו חלק לעולם הבא. היינו, כשהיו מקניטים את דוד המלך ומזכירים לו את המעשה בת שבע, והיה דוד עונה להם את הדין, ויודע שזו כפרה היא לו. הוא ידע, זאת אומרת, תראו איזה דבר גדול זה. האדם, הוא האמין באמת שזה היה התיקון שלו. כמה אנשים מלבינים, כמה פעמים אנשים מעליבים אותנו, ואנחנו באמת מקבלים את זה, כמו שדוד המלך פה קיבל את זה. ממש, באמונה שלמה, שבאמת בזה אנחנו מקבלים את התיקון שלנו. אבל היה לו גט ביד, היה לו גט ביד. נכון, שם הגמרא אומרת שבכלל, אנחנו יודעים, הגמרא אומרת, אני לא נכנס לזה, כי אתה יודע, בתורה, ברוך השם, יש כמה שלבים של הבנה. בפשט אנחנו מבינים שהיה מעשה של בת שבע. אבל כשמסתכלים בגמרא, הגמרא אומרת, כל מי שאומר שדוד המלך חטא, אינו אלא טועה. למה? כי היה לגט, בכלל הזוהר אומר שהנשמה של בת שבע הייתה שייכת לדוד המלך. היא הייתה שייכת לו. לכן הוא גם מסביר שם הזוהר שעם מי הייתה נשויה בת שבע? עם אוריה. אוריה זה אוריה. זאת אומרת שהיא בעצם, לפי הזוהר בכלל, בת שבע אף פעם לא היה לה שום יחסי אישות עם אוריה.
היא עצם הייתה צריכה לעבור את התיקון שלה, את דרך אוריה, בשביל שהיא הייתה מוכנה לקבל את הנשמה של דוד המלך. אלא שמה, הטעות של, לפי הזוהר, הטעות שדוד המלך עשה, זה שהוא הקדים את הזמן. היא הייתה מגיעה אליו, ואח שלא יהיה, גם לפי הגמרא, לפי הזוהר, בת שבע הייתה מגיעה בסוף לדוד המלך. רק שהוא הקדים לפני הזמן, הוא לא חיכה לזמן הנכון. זה היה קורא מלאכים. יצאו, דוד אומר, יצאו מלאכים, ורק, הרי אנחנו יודעים. אנחנו רואים שבכלל כל הסיפור של דוד המלך מתחילת, עוד הפעם חוזרים מהזמן של יהודה. למה דווקא משם יצא משיח? למה משם? אריזל שואל את השאלה הזאת. למה דווקא מכל המעשה הזה של תמר, כל הבלגן הזה, הוא היה, התחפשה וזה, ומשם דווקא יוצא המשיח, נכון? ומשם דווקא יוצא המשיח, וגם דוד המלך, גם דוד המלך מעצמו, מאיפה הוא בא וכו' וכו'. אבל בוא רק נסיים את הליקודה הזאת. אמנם, הם חטא גדול היה בידם, אומרת הגמרא, שהיה חטא גדול באלו שהיו מקניטים את דוד המלך. למה? שהרי זה הונאת דברים. לזה מה שרציתי להגיע, שזה בעצם הדין שאנחנו נראה גם ברמב״ם, שמישהו שהוא מקנית את חברו בצורה כזאת ומבייש אותו ומזכיר לו, תראה מה עשית, זה ממש הונאת דברים. כמו שאמרו בגמרא, תנו רבנן, לא תונו איש את עמיתו בהונאת דברים הכתוב מדבר. הכיצד? אם היה בעל תשובה, אל יאמר לו, זכור מעשיך הראשונים. ועוד אמרו, דזקי פלי זקי בדוחתה, ולא נעימה לחברי זקי בנתה. מי שיש לו, תלוי במשפחתו, לא יאמר לעבדו אין בית ביתו תלה לידת זה, שכל שם תלוי גנאי הוא לו. הרי שאב הזכרת דברים אחרים, אם נגרם על אדם צער לשומע, אסור לו לומר כן. ובכלל לא נעד דברים הוא. אז על זה אומר הרמב״ם, ומהמעשה הזה, המעשה הזה הרמב״ם פוסק הלכה למעשה בהלכות תשובה, ובזה נסיים. הוא אומר ככה, אני אציין את הלשון של הרמב״ם, לשון הקדוש של הרמב״ם, בעלי תשובה דרכם להיות שפלים וענבים ביותר. אם חרפו אותם השכלים במעשיהם הראשונים ואמרו להם, אמש היית עושה כך וכך ואמש היית אומר כך וכך, אל ירגישו להם, אלא שומעים ושמחים ויודעים שזהו זכות להם, שכל זמן שהם בושים ממעשיהם שעברו ונחלמים מהם, זכותן מרובה ומעלתם מתגדלת. וחטא גמור הוא לומר לבעל תשובה, זכור מעשיך הראשונים, או להזכירם לפניו כדי לביישו, או להזכיר דברים ועניינים הדומים להם כדי להזכירו מה עשה. הכל אסור, ומוזהר עליו בכלל הונאת דברים. זה בכלל העניינים שנקראים הונאת דברים, שהזהירה התורה עליו, שנאמר, ולא תונו איש את עמיתו. רבי חנינא בן קשה אומר, הצדיק הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפי